הבית, מתחילים. צהריים טובים, כיף להיות פה שוב. אנחנו במפגש השני שלנו, בנושא של יוגה של ההכרה. אני אתחיל עם קצת חזרה על מה שדיברנו אתמול, חזרה כזו כללית, רק שנזכר איפה אנחנו עומדים, ואז אנחנו ניגש קצת לתרגל, גם ניתן לכם לפני שנתחיל את התרגול, אם היו לכם שאלות, אם יצא לכם לתרגל בבית, ואם יש שאלות, אני אתן שוב את ההנחיות של התרגול, ואז קצת נתרגל את מה שתרגלנו היום, את אתמול, סליחה, את הפרניאמה. נעשה ככה קצת כמה אינטרוולים כאלה, של דקה, שתי דקות, חמש דקות, שנראה באמת את המאמץ ואת היכולת שלנו לאמן את ההכרה דרך הביסות של הנשימה, ואחרי זה נמשיך לעוד למידה, ועוד תרגול בעצם שכבר מתעסק ספציפית עם ההכרה, או תכף אני אזכיר איפה אנחנו בדיוק בכל השלבים. אז אתמול דיברנו, הייתה לנו הזכות לדבר על בעצם מה זו ההכרה, אמרנו ההכרה זה מה שמאפשר לנו, המכשיר שמאפשר לנו לקלוט את העולם, לחשוב עליו ולפעול בתוכו, לכן זה אחד הדברים היקרים לנו, אנחנו יכולים לראות בן אדם מחוסר הכרה או בן אדם עם בעיה בהכרה, לא מסוגל להתנהל בעולם הזה עצמאית, אז ההכרה זה אחד הדברים החשובים שיש לנו, ובעצם כל התהליך של היוגה זה תהליך של אימון של ההכרה, גם אם עד היום הכרנו את היוגה כתהליך של אימון של הגוף, זה רק נקודת הפתיחה, זה לא המטרה העיקרית לעשות את הגוף גמיש וחזק, המטרה היא בסופו של דבר לאמן את ההכרה, וזה מה שאנחנו לומדים את כל החלק הספציפי הזה, אחד בעצם התהליכים היפים, וגם היוגה כל כך מדויקת בעבודה שלה עם ההכרה, זה ממש ממש כיף ללמוד את זה. דיברנו על בעצם למה אנחנו רוצים לאמן את ההכרה שלנו, ההכרה שלנו בסופו של דבר היא מה שנותן לנו לקלוט את העולם, גם מה שמאפשר לנו לרכוש ידע על העולם, ובתוך כל התהליך שלנו, שאנחנו רוצים בו להגדיל את הטוב בחיים שלנו, להגדיל את החופש שלנו, אנחנו צריכים לעשות תהליך של חקירה, של ללמוד משהו לגבי הטבע שלנו, לגבי הטבע של הדברים, ובשביל החקירה הזאת אנחנו צריכים את ההכרה שלנו מיומנת היטב, וגם בשביל אחר כך לפעול בעולם אנחנו צריכים שליטה טובה על ההכרה. סתם דוגמה קטנה, אנחנו יכולים לראות שכשאין לנו שליטה על ההכרה שלנו והיא מנהלת אותנו, אז כמה אין לנו חופש בחיים, כמה הרבה פעמים אנחנו עושים דברים שאנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים להפסיק את זה התמכרות, אנחנו רוצים לשפר את היומיום שלנו, אנחנו רוצים לעשות כל מיני שינויים, ואנחנו לא מצליחים, כי ההכרה שולטת בנו, אז כשאנחנו מאמנים את ההכרה היטב, כשאנחנו הופכים להיות אלה ששולטים בה, כשאנחנו מיומנים בהפעלה שלה, אנחנו יכולים גם להתחיל לבחור את הפעולות שלנו בעולם, זה מה שנותן לנו חופש, או בנוסף, זה משהו שנותן לנו חופש. אז כדאי לנו מאוד לאמן את ההכרה, ואמרנו ההכרה שלנו אנחנו צריכים לוודא כמה דברים בתוך התהליך הזה, אנחנו צריכים לוודא קודם כל שיש לנו שליטה עליה ואנחנו יודעים איך להשתמש בה, זה משהו שדי שכחו ללמד אותנו בחיים האלה, ואנחנו צריכים לוודא שהיא תהיה במצב תקין, זוכרים? נתנו את הדוגמה של הרכב, אנחנו צריכים שההכרה תהיה במצב תקין, כי אם אני יודעת לנהוג אבל הרכב שלי לא תקין הוא לא יעזור לי, אז גם פה אנחנו חייבים לוודא שההכרה שלנו תקינה. דיברנו על המצבים השונים של ההכרה, אמרנו שהיא יכולה להיות במצב תמאסי, מצב עייף, או מצב תזזיתי, או מצב שקט וממוקד, וזה בעצם מה שאנחנו רוצים ליצור, ובאמצעות הפעולות שלנו אנחנו יכולים להשפיע על המצב של ההכרה. ובסופו של דבר התחלנו לראות את הדרך לפיתוח של האימון של ההכרה, ראינו שיש ליוגה ממש דרך מסודרת שהיא מציעה של 8 שלבים, מה שנקרא 8 אברי היוגה, עשינו את כל הרשימה שלהם, שני השלבים הראשונים, ימה וניימה, זה נקודות לתשומת לב ביומיום, בהתנהלות שלנו מול החיים ומול עצמנו, אחר כך האסנה, התנוחה, איך אנחנו בעצם להביא שליטה על ההכרה דרך עבודה עם הגוף, ואז להביא שליטה על ההכרה דרך עבודה עם הנשימה, מה שקראנו לו, או מה שהיוגה קוראת לו פרניאמה, ואחר כך עוד 4 שלבים של כינוס תשומת הלב שלנו, אנחנו צריכים להיות מסוגלים להחזיק את תשומת הלב, או להיות מסוגלים
לשלוט בחושים שלנו שלא ילכו אחרי כל גירוי שמגיע, ואז ממש האימון של ההכרה, שזה דרנה, דיאנה וסמאדי, או בעצם ריכוז ומדיטציה, ובסופו של דבר המצב שבו אנחנו ממש שולטים בהכרה שלנו, ויכולים להתנהל איתה בצורה חופשית, אז זאת הדרך, ובעצם התחלנו לתרגל, אמרנו אנחנו לא נתחיל את כל השלבים, ימה ניימה ואסנה, אלא נתחיל מפרניימה, מפיתוח שליטה על ההכרה דרך עבודה עם הנשימה, ובעצם בזה סיימנו אתמול, עשינו ככה כמה תרגולים ביחד, וגם שלחנו אתכם לתרגל קצת בבית. אז לפני שאני אמשיך לחומר חדש ולהמשך האימון שלנו, בוא נשמע האם יצא לכם קצת לתרגל, האם יש לכם שאלות לגבי התרגול או באופן כללי לגבי החומר לפני שאני אמשיך, אז יכולים גם לפתוח את המיקרופון או לרשום בצ'אט אם יש משהו. נו, כולם בסדר? אורייט, זה קל. אז יצא לכם קצת לתרגל? הבחנתי במקביל ל... כן, נוגה, התחלתי לכתוב משהו, אבל זה נקטע באמצע. נוגה, אם את רוצה, כן, אם את כותבת מחדש, משהו שם השתבש. הבחנתי במקביל לתשומת הלב בנשימה, גם להקשבה לראשים מבחוץ וגם למחשבות. יופי. אז באמת, הכל בשכבות זו על זו, נכון. אז באמת מה שקורה, אנחנו נראה שבעצם ההכרה שלנו או תשומת הלב שלנו נודדת אחרי גירויים שמגיעים, זה יכול להיות גירויים מבחוץ שמגיעים דרך החושים, כמו צלילים או מראות או לא יודעת מה, תחושות פיזיות, וזה יכול להיות גם גירויים שמגיעים מבפני, כמו מחשבות, זיכרונות, דמיונות, כל מיני דברים כאלה. באימון שלנו, מה שאנחנו רוצים לעשות, זה כל פעם מחדש לחזור לבסט את הנשימה, לראות שזה בורח לנו, אבל להיות מסוגלים להחזיר. דוגמה טובה שאני יכולה לתת, תחשבו על האימון הזה של ההכרה, כאילו אנחנו לומדים לרכב על סוס, או מאלפים סוס פרה. יהיה יותר מדויק. תחשבו שאנחנו כאילו מאלפים סוס פרה. אז סוס פרה בהתחלה הוא לא קשוב, הוא הולך אחרי כל גירוי שמגיע, הוא מתנהל חופשי ומאושר בעולם. אבל בתוך התהליך הזה שאנחנו בעצם רוצים לאלף אותו, אנחנו מתחילים בהדרגה, קודם כל אולי לאסוף את הסוס פרה הזה לתוך איזשהו מתחם מוגדר, ואחר כך מתחילים ללכת איתו. בתוך המתחם הזה, ובסוף אנחנו גם מגיעים לרכב עליו, והסוס הזה, בתוך כל התהליך הזה, הוא תמיד ירצה ללכת עדיין לדברים אחרים, לגירויים אחרים, אבל אנחנו כל פעם מחדש נצטרך למשוך אותו, והפרניימה זה כמו לעבוד בטכניקה, זה עדיין לא ממש לרכב על הסוס ישירות, זה כי אנחנו עובדים דרך הנשימה, דרך אמצעי עקיף, בשביל להתחיל לבסט את ההכרה, אז זה קצת כמו ללכת עם הסוס פרה, קודם כל להרזיק אותו ברצועה ופשוט להוליך אותו וללמוד, ללמד אותו להקשיב לנו, והיום כשנתקדם עם התרגול אנחנו נראה שאנחנו מגיעים בסופו של דבר ממש לרכב על הסוס או ממש לעבוד ישירות עם ההכרה, אבל מה שחשוב פה לגבי השאלה הזאת, הטבע של הסוס נשאר אותו טבע, הוא תמיד ירצה ללכת ימין השמאלה, אם הוא יראה עשב ירוק, הוא ירצה ללכת לשם, אבל אני שרוכבת על הסוס תמיד מחזירה את המושכות לאן שאני רוצה. אז בתרגול זה מה שאנחנו נרגיש, אנחנו יושבים על הנשימה ומבסטים אותה, ובעצם יוצרים מיקוד בהכרה, אבל זה לא יישאר שם, ההכרה תמיד תרצה לברוח, בדיוק כמו הסוס, ללכת ימינה שמאלה, ואנחנו כל פעם מחדש נחזיר אותה, וההחזרה הזאת, זאת השליטה שלנו. תחשבו עם הסוס שאתם רוכבים עליו, אתם לא חייבים שהוא כל הזמן רק ילך ישר, המאסטריות שלכם על הסוס מתבטאת, בזה שיש לו רצונות ללכת למקומות אחרים, אבל אתם יכולים להחזיר אותו בכל רגע נתון. אז זה היופי בעבודה הזאת עם ההכרה. אז אל תחפשו שהיא תישאר רק על הנשימה, אבל תזכרו תמיד שזה מה שאתם רוצים, להמשיך בכל רגע נתון לבסט את הנשימה, ואם זה ברח לכם, חמק מכם, לחזור ולהמשיך. ואתם גם תראו שזה לא משנה כמה פעמים זה חומק לנו, משנה רק הפעמים שבהם אנחנו זוכרים לחזור לנשימה ולהמשיך לבסט אותה, זה מה שבונה את השליטה על ההכרה,
בדיוק כמו זה שאני מכוונת את המושכות, בונה את השליטה על הסוס, או מפתח את השליטה על הסוס. אוקיי, סופיה שואלת, היה מעניין מאוד להתנסות בתרגול אינטנסיבי כזה לזמן קצר, כמו ריצה מאוד מומצת למרחק קצר, נכון, זה בדיוק הרעיון, זה לא שאלה, זה רושם, בדיוק זה הרעיון של העבודה הזאת באינטרבלים קצרים, שזה, שאנחנו ממש ממש מתאמצים בזמן מאוד מאוד קצר, ואנחנו מאוד, בנוכחות מאוד מאוד גדולה, אנחנו יכולים לדעת בכל רגע נתון בדיוק מה אנחנו עושים. לעומת, למשל, תרגול של 20 דקות, ששם אנחנו נוטים להיסחף ולאבד את זה, ופחות שמים מאמץ. אז אני מאוד שמחה, סופיה, שאת רואה את המועילות של התרגול הזה באינטרוולים קצרים. אתי, הרמת יד? רוצה לשאול משהו? שזה סתם... אוקיי. עוד משהו? עוד שאלות? רגע, כן, אני רציתי לשאול. אהלן. קודם כל, ממש תודה רבה על כל התרגול והכל, וההרצאה. תודה רבה. רציתי לשאול, כי בעצם מההתנסות שלי בכל הנושא של הנשימה, זה דווקא לאפשר אותה. ותוך כדי זה, זה בעצם כל הגיוס של המערכת הפרסימפתטית והרגעה. אז בעצם במה שאת מציעה, זה לעשות משהו הפוך. זאת אומרת, אנחנו מגייסים, אנחנו עושים איזושהי פעולה שהיא מודעת, מבחינת העמקה, היא לא מתוך הרפיה, אלא העמקה מתוך העמקת הנשימה. כן. כל הזמן. כן, אנחנו... ואז הגיוס הזה הוא זה שגורם לנו ליותר ריכוז. נכון? כן. אני רק כאילו רוצה לוודא שלא פספסתי ולא עשיתי משהו לא נכון או... כן, אז תראי, אנחנו לגמרי לא מחפשים הרפאיה פה, זה לגמרי עבודה קשה, אני משערת שהרגשתם את זה, זה לגמרי מאמץ שאנחנו שמים, כי אנחנו רוצים לפתח שליטה על הסוס פרא הזה, על הקוף הקופצני הזה, ולהתחיל להשתמש בו. אז זה כיוון אחר, זה לא לייצר רגיעה ובגלל זה איזשהו שקט, אלא לפתח שליטה, ולכן זאת ממש עבודה שדורשת מאמץ וכוונה מאוד מאוד ברורה. בסדר? לזמן את הריכוז במקום קפה, נשימה. כן, בשלב הזה, היום אנחנו נתקדם לאימון בעצם היותר מתקדם של זה, ואנחנו מתקדמים בשלבים האלה של היוגה, אבל לגמרי לגמרי, וזה ממש כמו חדר כושר, זה ממש לפתח שריר, וכמו לחדר כושר אני הולכת ומפמפמת משקולות למשך איזשהו זמן, וזה מפתח לי את השריר. אותו דבר פה, אנחנו מפמפמים את להתמקד בדבר אחד, במקרה שמה שהתחלנו איתו זה הוויסות של הנשימה, אבל לאט לאט עם העבודה שלנו, ואז מתוך העבודה הזאת בעצם השליטה מתחזקת והשריר הזה מתחזק. סבבה? יופי, אז לא לחפש פה, אני מזכירה, לא לחפש פה שקט, לא לחפש חוויות מיוחדות, לא לחפש שיהיה לכם נעים, זה ממש לא זה, זה עבודה קשה, לא סתם, זה נקרא יוגה של ההכרה, זה אימון, בדיוק כמו אימון פיזי, רק עכשיו אימון של ההכרה, בשביל לפתח את היכולות ההכרתיות שלנו, כמו שכשהיינו, אם היינו עושים אימון פיזי, זה היה בשביל לפתח את היכולות הפיזיות שלנו. נוגה, הרמת יד? שאלה? כן, אולי לא, הכוונה שהיא לא הייתה ברורה כשכתבתי את זה קודם, שזה קורה במקביל. כלומר, אני גם מבסטת את הנשים, וגם אני שומעת, קולות מבחוץ, וגם עוברת עם מחשבה בראש, ואני עדיין עם הנשימה, אז באיזשהו מצב, אני לא יודעת מה, שכבר רוכבים על הסוס, וכבר שולטים בו, אז רק אצלי במקביל, כי אני שמה לב מתי המחשבה הולכת אל הריח, אל הקול, אל החשיבה, ואז אני כן מחזירה אותה חזרה לנשימה, אבל גם כשהיא על הנשימה, היא בערך שליש שם, שליש בחושים ושליש במחשבות. כן. אז השליש הזה, או החצי-חצי הזה, זה לא מספיק טוב לנו. אנחנו רוצים לשים עוד מאמץ, לכוון את זה רק אל הנשימה, וכשאת ממש תבדקי את זה, את תראי שיש מצב, אי אפשר להרזיק אותו הרבה, אבל יש מצב שבו את יכולה להיות רק בביסות של הנשימה. הוא אולי נמשך זמן מאוד מאוד קצר, לפני שפתאום את נהיית ערה שוב גם לצלילים וגם למחשבות, אבל... כשאת רואה שאת בתוך החצי-חצי הזה, פשוט תשימי עוד טיפה מאמץ להיות רק עם הנשימה, ואת תרגישי, ממש תרגישי את זה. בסדר? אז לא להסתפק בחצי-חצי, אנחנו רוצים את המאמץ הזה, ולהיות רק עם דבר אחד.
אנחנו רק עם הוויסות של הנשימה. עוד דברים? אוקיי, יופי, אז נראה לי שאנחנו מוכנים, רגע, נדבר פה משהו, נראה לי שאנחנו מוכנים לגשת לתרגול שלנו, אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעבוד באינטרוולים קצרים את הוויסות של הנשימה, תרגישו את המאמץ, תנו בראש, אנחנו נעבוד דקה, 2.5 דקות וחמש דקות, ואחר כך אנחנו ניגש לעוד לימוד ולהמשך התרגול שלנו, סבבה? אני מאוד מאוד ממליצה לתרגל, גם אם אתם בבית, גם אם אתם מרגישים שאתם עמוסים במחשבות וממש לא מתאים לכם עכשיו לעצום עיניים או בא לכם לנצל את החמש דקות האלה בשביל להסתכל בטלפון, תנסו לתרגל פה איתי. זה יהפוך את התיאוריה למשהו מעשי ואמיתי ולא רק רעיונות נחמדים שאנחנו מדברים עליהם. סבבה? אז אני סוגרת את הוידאו שלא יפריע לנו. אתם יכולים גם אם אתם רוצים. קחו כמה רגעים להתארגן לישיבה נוחה. יופי, שימו לב שהגוף מאורגן בצורה טובה. מזכירה, הישיבה שלנו צריכה להיות כזאת שהיא יציבה ונינוחה, היא לא מעמיסה עלינו ושאנחנו יכולים לשבת לאורך זמן. יופי, תראו איך אתם מרגישים. ועכשיו כשתהיו מוכנים, העבירו תשומת לב לנשימה, ובהדרגה התחילו לפתח נשימה מודעת, התחילו לבסס את הנשימה, אנחנו רוצים קצת להאט אותה ולעדן אותה. יופי, וזאת העבודה שלנו, אם תשומת הלב שלכם בורחת לדברים אחרים, לא קרה כלום, פשוט תחזרו לנשימה, תמשיכו ותחדשו את הוויסות שלה, אנחנו נעשה פה קודם כל דקה, כל המאמץ שלכם, כל העוצמה שלכם, שימו בכל רגע נתון להיות עם הנשימה ולקבוע את הקצב שלה, אל תיתנו לה לברוח, מתחילים עכשיו. בעדינות שחררו את הנשימה, שחררו את תשומת הלב, קחו כמה נשימות עמוקות, אתם יכולים להישאר בעיניים עצומות, כי אנחנו מיד מתחילים, או תכף מתחילים עוד סשן, רק רגע אחד לשחרר את הנשימה, שימו לב למאמץ שהייתם צריכים להשקיע, בשביל להישאר כל הזמן הזה, עם הוויסות של הנשימה, מה זה גרם לכם? עוד 5 שניות, מתחילים, 2.5 דקות, ויסות של הנשימה מעכשיו. יופי.
מצוין, בעדינות שחררו את הנשימה. שחררו את תשומת הלב, תנו רגע לנשימה להירגע. סקונת רגע, אתם יכולים לפקוח עיניים או להישאר עם עיניים עצומות. כמה רגעים מנוחה לנשימה ולהכרה. תכף אנחנו נמשיך לחמש דקות. אז תראו שאתם מוכנים, אם צריך כמה נשימות עמוקות. עוד כמה שניות של רגיעה. כן, עכשיו חמש דקות ממש תיתנו את כל המאמץ שלכם בכל רגע נתון, כל שנייה היא שנייה שבה אתם מבסטים את ההכרה, זאת הפעולה שאתם רוצים לעשות, לא שום דבר אחר. ממש תראו שאתם שמים שם את כל המאמץ שלכם. חמש דקות זה הרבה זמן, אתם תצטרכו להתאמץ, אתם תרגישו, תרגישו את השריר הזה מתעייף. מתחילים עכשיו, ויסות של הנשימה, חמש דקות. נמשיכו לבסט את הנשימה, לא משנה אם נהיה קשה, בא לכם להפסיק, דברים לוקחים את תשומת הלב שלכם. לא משנה מה תראו שאתם רוצים, אתם יכולים להמשיך לבסט את הנשימה בכל רגע נתון. עוד קצת.
בעדינות, שחררו את הנשימה, חררו את תשומת הלב, תראו את איך אתם מרגישים, האם היה כרוך פה מאמץ, אז קחו כמה נשימות עמוקות, וכשתרגישו מוכנים, פיקחו עיניים. אוקיי, איך היה? הצלחתם להרגיש את המאמץ? אתם יכולים לחשוב לי בצ'אט ככה שאני יודע אם אנחנו בעניינים, שאנחנו בעניינים, אם הרגשתם את המאמץ, אם הצלחתם לעשות את הפעולה הזאת, אם ראיתם את הדברים שמושכים אתכם, ושאתם יכולים להמשיך גם כשיש דברים שכבר ממש גורמים לכם לרצות להפסיק או דברים כאלה, אז בוא נראה אם יש קצת רשמים, אני אשמח לשמוע. לפני שנמשיך, כן, בהחלט מאמץ, יופי אתי, נכון, רינת, נכון, אכן, יופי. כל מאמץ כזה מפתח את השליטה שלנו על ההכרה, כל מאמץ כזה, זה היוגה, היוגה של ההכרה, זה המקום שאנחנו רוצים, זה הדבר שאנחנו רוצים לפתח, את היכולת הזאת, והיכולת הזאת בסופו של דבר תשרת אותנו לא פה על המזרון או בזמן התרגול, אלא ביומיום אנחנו עוד נרחיב הרבה על הדבר הזה. הרבה מאמץ, החוזרים אחרי זמן יותר מהר לנשימות. יופי, יופי. רותי גם בהחלט תובנה יפה, שעם האימון הזה בתרגול, אתם תראו שהזמן שאתם בורחים לדברים אחרים הולך ומתקצר, היכולת לחזור לבסס את הנשימה הולכת ומשתפרת, ובהחלט ממש כמו שריר, שאם אני עובדת בחדר כושר עם משקולות, אני יכולה כל פעם להרים קצת יותר פעמים את המשקולת, או לעלות במשקל, גם פה אנחנו יכולים לראות את השיפור, יופי. כן, למרות שקשה לי להבחין בין לחשוב על הנשימה, לבין לא לחשוב ורק לבסס את הנשימה. אוקיי, זה נוגה כותבת, נוגה, את לא צריכה לראות את ההבדל בין לחשוב על הנשימה או לבסס אותה, פשוט תוודאי שבכל רגע את מבסטת אותה. זה הדבר היחיד שאת צריכה לוודא. בסדר? מה עוד קורה? מה ההבדלים בין דברים אחרים? אל תתעסקי בזה, כי מהרגע שאת מתחילה להתעסק את זה, עם זה בתוך התרגול, אז למעשה הפסק להיות עם הוויסות על הנשימה. אז פשוט תוודאי שבכל רגע נתון את מבסטת את הנשימה. זה הדבר היחיד שחשוב לנו. כל השאר ממש אין מה להתעסק איתו. אם את רוצה להרחיב על זה, את נפתח את המיקרופון או להרחיב משהו על זה, אז מוזמנת. אני לא הצלחתי להוריד את הקצב של הנשימה. יופי, מוטי, ניסית, הצלחת, אם אתה רוצה, אתה יכול לפתוח את המיקרופון או להמשיך לענות לי פה. ניסית טיפה לבסט אותה, הצלחת משהו לשנות בה, או לפחות הצלחת להשקיע את המאמץ בלנסות לבסט אותה. אם עשית את אחד מהדברים האלה, זה מספיק טוב, גם אם זה לא לגמרי משתנה, אבל כן, אני טיפה מצליחה לבסט, אז זאת העבודה. אז אני אשמח לשמוע עוד ממך מוטי, או אולי צריך קצת לדייק את התרגול. אני התמקדתי באוויר שנכנס ויצא מהאף, או בבטן שמתרומם ושוקעת. כן, לא משנה לנו, יעל, לא משנה לנו איפה אנחנו רואים את הנשימה, מה שמשנה לנו זה ששינינו טיפה את הקצב שלה, במקום שהיא תמשיך להתנהל באופן לא מודע, התחלנו לנשום באופן מודע, אז לא משנה לי אם אתם מרגישים את זה באף או בבטן, לא אכפת לי, זה גם לא צריך להיות מקום אחד. פשוט מה שחשוב זה שהנשימה טיפה יותר, טיפה שונה מאיך שהיא ברגיל שלה. זה מה שחשוב. לא לדאוג על איפה אתם פוגשים אותה או רואים אותה. אני פשוט גם נלחם במחשבות במקביל. אוקיי, מוטי, אז תודה על הדיוק הזה. אין לנו מה להילחם במחשבות. תזכרו, ההנחיה לא הייתה להילחם במחשבות, או ההנחיה לא הייתה להפסיק את המחשבות, ההנחיה הייתה פשוט לוודא שכל פעם אנחנו מבסטים את הנשימה, ששם זאת הפעולה שאנחנו עושים לשנות את הקצב של הנשימה, ואם צריך עזרה עם זה, מוטי אתה יכול לנסות לעבוד עם ספירה של נשימה, אולי ננסה את זה רגע יחד, רק שתרגישו, לפעמים אנחנו יכולים לקחת בתור התחלה להתחיל עם משהו יותר קל, פשוט לספור את האורך שאיפה ונשיפה ולשמור עליו, בואו ננסה את זה רגע שתרגישו איך זה עם ספירה של הנשימות, אתם תראו שזה גם עובד ממש ממש טוב, אז שנייה לפני שאני ממשיך עם עוד שאלות, בואו רגע תעצמו עיניים, נעשה את זה ממש קצר, אבל אני כן רוצה שתרגישו, תכוונו תשומת לב לנשימה,
ועכשיו תתחילו לספור אורך שאיפה ונשיפה. תנסו למצוא אורך שאיפה ונשיפה זהה שיהיה לכם נוח. אז נגיד זה יכול להיות 3 שניות שאיפה, 3 שניות נשיפה, או 4 שניות שאיפה, 4 שניות נשיפה, לא משנה מה שנוח לכם. ועכשיו פשוט תנסו לשמור על האורך הזה כל הזמן. אורך שאיפה ונשיפה זהה. זאת המטרה שלכם. לא משנה איזה מחשבות יש, מה גורם לכם לרצות להפסיק לעשות את זה, תמשיכו, תמשיכו. אורך שאיפה ונשיפה זהה. חצי דקה נשאר פה רק בשביל שתרגישו איך זה. יופי, בעדינות שחררו את הספירה, שחררו את הוויסות של הנשימה. מוטי, זה עזר? הצלחת יותר להיות עם הוויסות של הנשימה אם הוספת את הספירה? יופי, אז תתחיל ככה, בסדר? בבית תתרגל ככה, גם אתם, מי שהיה לכם, אם הרגשתם שפה אתם יותר מרגישים את הוויסות, אז תעבדו עם ספירה של אורך שאיפה ונשיפה זהה, ופשוט להחזיק אותו, אבל לראות שבכל רגע נתון אתם עם הנשימה, כן, לא מתחילים הזיות או זה, ואחר כך אתם תראו שאתם יכולים להוריד את הספירה, ועדיין להיות עם הנשימה, זה יהיה ככה ההתקדמות שלכם בתוך התרגול. כי יש פה עוד כמה שאלות, בואו נראה. האם לחשוב על זה שאני שואפת נושפת, זה תורם. כן, לא צריך לחשוב על זה שאנחנו שואפים ונושפים, רק לוודא שבכל רגע נתון, אתם אלה שקובעים את הקצב של הנשימה. זה הכל, זה מה שאתם צריכים. אתם רוצים בכל רגע נתון להיות אלה שקובעים את הקצב של הנשימה, ולא יודעת אם הצלחתם להרגיש שלפעמים היא רוצה להשתחרר, היא רוצה כבר לחזור להיות טבעית, היא רוצה שתעזבו אותה, זה נהיה מאמץ, זה גם פיזי, גם מנטלי, לא, ממשיכים, לא משנה מה גורם לכם לרצות להפסיק, פשוט להמשיך להיות אלה שקובעים בכל רגע נתון את הקצב של הנשימה. אוקיי, בוא נמשיך, נראה מה עוד יש פה. יותר נכון לדבר פנימה עם עצמי, שוב, לא צריך פה לדבר, כן, רק אם יש איזשהו דיבור פנימי, הדיבור הפנימי הוא יגיד לי, תמשיכי לקבוע בכל רגע נתון את הקצב של הנשימה, אל תעזבי אותה. זה הדיבור הפנימי, אם יהיה הנחיה כזאת, אבל פשוט כל תשומת הלב על הוויסות של הנשימה. האם אפשר לשלב קומבקות? קומבקות למי שלא יודע מה המילה זה, עצירות של נשימה. אפשר, אבל אין לנו צורך. אם המטרה שלנו היא בסך הכל לייצר, לעזור, להכרה, להתמקד, אז אני יכולה להוסיף גם קומבקות, אבל זה בדרך כלל עצירות נשימה, וזה סתם יאתגר את המערכת פיזית ופיזיולוגית, ואין בהכרח צורך, מספיק לוודא שבכל רגע נתון, אנחנו מבסטים את הנשימה. לימור אומרת שהיא לא שומעת טוב, יש מישהו עוד שלא שומע טוב, שאתם שומעים בסדר? תעשו לי כזה אם שומעים בסדר? כן? אוקיי, אז לימור כנראה משהו אצלך. אוקיי, יופי, תודה. עוד שאלות למישהו? מישהו הרים פה יד? עוד משהו? אם אתם צריכים עוד שאלה לפתוח מיקרופון? אוקיי, יופי. אז, אתם מוזמנים להמשיך עם התרגול הזה, אפילו דקה ביום יעשה לכם, יפתח את השריר, בדיוק כמו שאם מהיום אתם מתחילים דקה ביום להרים משקולות עם יד ימין, רק דקה ביום השריר של יד ימין יתחיל להתפתח, אז גם פה דקה ביום זה כבר יתחיל לפתח לכם את השליטה על ההכרה, אם אתם רוצים להיות לארג'ים, תעשו 2 דקות, 5 דקות, לא משנה, אבל כל אימון קטן כבר משפר לנו את היכולת. Okay, אז בואו עכשיו נמשיך, נתקדם עם הלימוד. אז כן, זה היה כיף. אז אנחנו נזכיר ככה איפה אנחנו בתהליך, אנחנו בעצם בתוך שמונת האיברים של היוגה, אנחנו בדרך הזאת לפיתוח, ליוגה של ההכרה בעצם, לפיתוח השליטה המלאה על ההכרה, קראנו לזה סמיימה, מי שזוכר, לא משנה הסנסקריט, אבל הרעיון הזה של ויסות מלא, מיומנות מלאה
בהפעלה של ההכרה. אמרנו, התחלנו את זה מהאיבר השלישי, או מהשלב השלישי של העבודה עם הנשימה, הרביעי, כן, של העבודה עם הנשימה, ועכשיו אנחנו מתקדמים למה שנקרא כינוס חושים פנימה, בסנסקריט זה נקרא פרט יהרה, זה להתחיל לשלוט בחושים שלנו, להתחיל להחליט לאן החושים הולכים, לא במצב רגיל, החושים שלנו הולכים אחרי כל גירוי שמגיע, אם עכשיו יהיה צליל חזק, תשומת הלב שלכם תלך באופן טבעי לגירוי הזה, אם פתאום אני אראה, לא יודעת מה, עוגת שוקולד, תשומת הלב שלי תלך לשם, או יבוא איזה ריח של פיצה, תשומת הלב שלי תלך לשם, אבל אנחנו רוצים להיות אלה ששולטים בתשומת הלב, לא מאפשרים לתשומת הלב או לחושים ללכת אחרי כל גירוי שמגיע, זה מה שנקרא פרט יהרה. בואו, בשביל להבין מה זה הדבר הזה, מה זה התרגול הזה, פשוט נתרגל רגע ביחד, ואתם ממש תרגישו מה, איך, את בעצם את השליטה הזאת שאנחנו, שיש לנו על תשומת הלב, ואחרי זה אנחנו נתקדם לשלב הבא. זה תרגול מאוד קצר, רק בשביל לראות שאנחנו יכולים להחליט שתשומת הלב תלך לאן שאנחנו רוצים, ולא אחרי כל גירוי שמגיע. אז בואו שוב שבו בצורה נוחה. עצמו עיניים, קחו כמה רגעים לארגן את הגוף. ועכשיו מה שאנחנו רוצים לראות זה שיש לנו שליטה על ההכרה שלנו. השליטה על ההכרה היא דרך דבר שנקרא תשומת לב, אז אנחנו נראה שיש לנו שליטה על תשומת הלב, ואנחנו יכולים להחליט מה לעשות איתה ולאן לכוון אותה, אם לתת לה ללכת אחרי כל גירוי חושי שמגיע, או להפנות אותה כרצוננו. אז תראו שאתם יכולים להפנות את תשומת הלב אל התחושה של המגע של הישבן עם המזרון או הכרית או הכיסא שאתם יושבים עליו. תראו שאתם אלה שעושים את הפעולה של ההכוונה של תשומת לב, ואתם יכולים לבחור לאן למקד את ההכרה שלכם או לאן למקד את תשומת הלב. ואז העבירו את תשומת הלב אל כפות הידיים. וגם פה תראו שאתם מחליטים עכשיו למקד או לכוון את תשומת הלב אל כפות הידיים, ואתם יכולים לעשות את זה. ועכשיו העבירו את תשומת הלב אל הנשימה. ושוב תראו שזאת פעולה שאתם עושים, פעולה מנטלית שאתם עושים. ועכשיו כוונו את תשומת הלב אל התחושה של הלשון בפה. ושוב תראו שאתם אלה שקובעים לאן תשומת הלב הולכת. ואז העבירו את תשומת הלב אל מה שהעיניים רואות כשהן עצומות. שוב תראו שאתם אלה ששולטים, אתם אלה שמכוונים את ההכרה. ואז הפנו את תשומת הלב אל חוש השמיעה. ואז חוונו את תשומת הלב חזרה לנשימה. שוב תראו שהשליטה היא אצלכם, ואז שחררו את תשומת הלב, קחו נשימה עמוקה, וכשתרגישו מוכנים, פיקחו עיניים.
אוקיי, יופי. אז ככה, כמה הסברים על מה שעשינו עכשיו. אז מה שרצינו לראות זה שיש לנו שליטה על תשומת הלב, שהיא לא חייבת ללכת אחרי כל גירוי שמגיע, אם אנחנו רוצים לכוון אותה בעצמנו, אם אנחנו רוצים להיות אלה שבשליטה. עכשיו אני מאמרת שכולכם הצלחתם להעביר את תשומת הלב לפי ההדרכה שלי ממקום למקום. אני גם מאמרת שזה לא היה דבר מסובך, שהצלחתם לעשות את זה בקלות, ואני גם מאמרת שלא הייתם צריכים הנחיות מיוחדות איך לעשות את זה, מספיק היה שהנחיתי אתכם להעביר תשומת לב והצלחתם. אם יש מישהו שההנחה שלי לא מדויקת לגביו, אז אתם יכולים לרשום לי, אבל את התרגול הזה העברתי כבר להרבה מאוד אנשים, בהרבה מאוד גילאים, ולא היה פעם אחת שמישהו לא הצליח לשלוט בתשומת הלב, או שזה היה לו קשה, או שהיה צריך הנחיות מיוחדות איך לעשות את זה. למה? כי לנו יש שליטה מולדת על ההכרה שלנו. אנחנו נולדנו בצורה כזאת, או המערכת שלנו בנויה בצורה כזאת, שתהיה לנו שליטה על ההכרה. ובדיוק כמו שהגוף שלנו נבנה בצורה כזאת, שיש לנו שליטה על השריר שלנו, על השרירים שלנו, אנחנו אמנם מפתחים את השליטה הזאת, אנחנו יכולים לראות, מאוד יפה לראות איך ילדים גדלים, כן? בהתחלה אין שליטה, או יש את השרירים והכל, אבל השליטה עליהם היא לא במיומנות מלאה, ואז עם ההתפתחות של הילד בעצם נוצרת יותר ויותר שליטה על המערכת, על השרירים, אז גם פה אנחנו נולדים עם האפשרות לשלוט בהכרה שלנו, לשלוט בתשומת הלב, אבל אנחנו יכולים, או עם החיים מפתחים את השליטה הזו יותר ויותר. אז בעצם מה שעשינו פה היה בדיוק לראות את זה, שיש לנו את השליטה, שאנחנו יכולים לבחור לאן לכוון את תשומת הלב, אבל שהשליטה אצלנו, ועוד מעט אנחנו נראה שבעצם את השליטה הזאת, אנחנו רוצים לפתח לדרגה יותר טובה, כך שתהיה לנו מיומנות מלאה, או מה שקראנו לו סם ימה, ויסות מלא, מיומנות מלאה, בהפעלה של ההכרה, אבל כבר ראינו שאנחנו יכולים להפעיל אותה, ואנחנו יכולים להחליט לאן תשומת הלב הולכת. קצת חידוד אולי נדרש, מה ההבדל בין התרגול הראשון שעשינו, לתרגול הזה עכשיו. וזה גם, החידוד הזה נדרש לנו גם לשלב הבא של העבודה שלנו. אז בתרגול הקודם שעשינו, הפרניימה, הוויסות של הנשימה, העבודה שלנו הייתה עם הנשימה. אנחנו וידנו שבכל רגע נתון אנחנו קובעים את הקצב של הנשימה. הפוקוס שלנו היה לקבוע את הקצב של הנשימה. בגלל שקבענו את הקצב של הנשימה, יצרנו ריכוז, כי לא ניתן לקבוע את הקצב של הנשימה בלי להתרכז בה. פה לקחנו את התרגול לשלב יותר מתקדם. במקום לבסס ליצור ריכוז דרך איזשהו אמצעי עקיף, כמו הנשימה או עבודה עם הגוף, הלכנו ישירות לייצר פעולה מנטלית, ואני מקווה ששמתם לב, שהצלחתם לראות, או איך הרגיש לכם הפעולה הזאת של ההכוונה של תשומת הלב, ממש פעולה מנטלית, נכון? קיבלתי הנחיה לכוון את תשומת הלב לישבן, אני עושה מין משהו מנטלי כזה, מכוון את תשומת הלב לישבן, נכון? קיבלתי הנחיה להעביר את תשומת הלב ללשון, אני עושה משהו כזה, הכוונה של תשומת הלב ללשון או תשומת הלב לאוזניים. אז אנחנו ממש יכולים לראות שבעצם הייתה פה כבר פעולה מנטלית, זה לא היה דרך משהו עקיף כמו הנשימה, משהו גס כמו הנשימה, אלא כבר ישירות עבודה על ההכרה שלנו. אם נתתי מקודם את הדוגמה של הסוס, העבודה דרך הנשימה, לבסס את הנשימה כדי ליצור ריכוז, זה כמו להוליך את הסוס ברצועה, אבל עכשיו הוויסות הזה שעשינו של תשומת הלב כבר ישירות, העבודה המנטלית, זה כבר כאילו לרכב על הסוס ולהרזיק את המושכות. אז פה ראינו, אנחנו כבר לא נותנים לתשומת הלב ללכת אחרי כל גירוי שמגיע, אלא בעצמנו מחליטים לאן לכוון אותה, זה התרגול שנקרא פרטי ההרה, הכינוס של החושים או הכינוס של תשומת הלב, וזה השלב החמישי בתוך הדרך הארוכה הזאת לבנייה של מיומנות מלאה על ההכרה שלנו. שאלות לפני שאני אמשיך? יכולים לפתוח מיקרופון או לרשום בצ'אט?
אוקיי, נראה לי שכולנו בסדר ובעניינים, אז מצוין. אז זה היה התרגול הזה של האיבר החמישי, ועכשיו אנחנו מגיעים בעצם לויסות המלא של האימון בויסות מלא של ההכרה, השלב השישי בתוך הדרך שלנו, שבסנסקריט נקרא דהרנה, נרשום לכם את זה פה, גם כי זה מעניין המילה, נרשמת לכם בצ'אט. השפה הסנסקריטית היא בנויה משורשים, והשורש דהה שמופיע בהתחלה של המילה זה להחזיק או לקשור. בעצם מה שאנחנו רוצים עכשיו לעשות, ראינו שיש לנו שליטה על תשומת הלב, שאנחנו יכולים לעשות את הפעולה המנטלית הזאת, ועכשיו האימון שלנו יהיה לקשור את תשומת הלב לדבר אחד ולא לעזוב אותו. אבל הקשירה הזאת של תשומת הלב, זה לא יהיה דרך ויסות של משהו חיצוני כמו הנשימה, אלא עבודה ישירות מתוך ההכרה שלנו, הויסות הזה, ממש ויסות ישיר של תשומת הלב, או שליטה על ההכרה שלנו, לאובייקט אחד. בשלב הזה אנחנו בעצם מתחילים לפתח את הויסות המלא של ההכרה, או את האימון המלא על ההכרה, כמו שאמרתי בקודם עם הדוגמה של הסוס, זה כאילו עכשיו אנחנו יושבים על הסוס, ומחזיקים במושכות, ומחליטים שהסוס הולך רק לכיוון אחד, לכיוון שאנחנו רוצים, וכמו שאמרנו בהתחלה, זה לא ימנע מהסוס לרצות ללכת לכיוונים אחרים, אבל אנחנו כל הזמן נחזיר אותו לאותו כיוון שאנחנו רוצים. אז גם פה, זה לא ימנע מתשומת הלב לרצות ללכת לדברים אחרים, להקשיב לכל מיני מחשבות ורעיונות וצלילים, או לרצות להפסיק את התרגול ודברים כאלה, אבל אנחנו נוודא שבכל רגע נתון אנחנו מחזירים אותה לכיוון שאנחנו רוצים. מה יהיה הכיוון הזה? הכיוון הזה יהיה איזשהו אובייקט שבו אנחנו בוחרים להתמקד. אני קודם אתן ככה כל מיני אפשרויות לאובייקטים, אנחנו נתרגל כולנו על אותו אובייקט, אבל אני כן ככה רוצה לתת לכם טיפה את התיאוריה של זה, של באופן כללי מה זה יכול להיות. זה יכול להיות כל דבר שאנחנו יכולים לשים עליו תשומת לב, שאנחנו מסוגלים לראות אותו, לא בהכרח עם העיניים הפיזיות, או להיות במודעות עליו ולשים עליו תשומת לב. אז למשל, כשאנחנו רוצים להתחיל במשהו מאוד מאוד גס להתמקד בו, אנחנו יכולים ממש להתמקד דרך אחד החושים. אז למשל, חלקכם אולי מכירים, מי שמורה ליוגה, מכיר את התרגול של טרטקה, זה נקרא של לשים את הראייה על, או לעבוד דרך חוש הראייה, ולמקד אותו בדבר אחד, כמו למשל להבה של נר, ולוודא שאנחנו מתמקדים אך ורק בזה, או למשל לשים את תשומת הלב על חוש השמיע, ולוודא שאנחנו מתמקדים רק בזה. אז זה משהו ככה גס ופשוט להתחיל איתו. זה יכול להיות דברים יותר מעודנים, כמו למשל לכוון את תשומת הלב לנשימה, בלי לנסות לשנות אותה, היא משתנה אולי באופן טבעי, אבל העבודה שלנו היא לא הוויסות של הנשימה, אלא העבודה המנטלית הזאת של להסתכל על הנשימה. זה יכול להיות עבודה עם מנטרה, פשוט כל הזמן לייצר מנטרה מנטלית ולא לעזוב את זה, כל הזמן להיות בתשומת לב על זה, ויכול להיות גם איזשהו דימוי מנטלי, זה קצת יותר מודן, איזשהו דימוי או תמונה מנטלית שאנחנו מנסים להחזיק, וכל הזמן לכוון את תשומת הלב לשם. אז יכולים להיות לנו כל מיני אובייקטים, חלקם יותר גסים, חלקם יותר מעודנים. מה שאנחנו נעשה, אנחנו אולי ככה נתרגל כמה, כן, אני רוצה לתת לכם טיפה את התחושה גם באובייקטים שונים, אז אנחנו נעבוד בהתחלה אולי דרך גס כזה, דרך דרך הראייה, ואחר כך אנחנו נעבוד דרך עבודה קצת יותר מעודנת, כשהאובייקט שאליו אנחנו קושרים את תשומת הלב, יהיה הנשימה. ואנחנו שוב נעבוד באינטרוולים, של להרגיש את המאמץ שאנחנו שמים, ולראות ממש איך היכולת הזאת מתפתחת עם האימון שלנו. סבבה? שאלות, בקשות לפני שאני אמשיך, שנמשיך ממש לתרגול? אוקיי. אז ככה, לתרגול הקרוב, קודם כל נעבוד דרך הראייה, אני רוצה ששנייה תבחרו איזשהו אובייקט שבו אתם מתמקדים. אז זה יכול להיות משהו שיש לידכם, אתם לא יודעת מה, בקבוק מים, או
טלפון או איזשהו עצם, לא משנה, או סתם נקודה על הקיר, אבל צריך להיות משהו מאוד מאוד מוחשי, שאתם פשוט יכולים לכוון את המבט אליו ולא לעזוב אותו. בסדר? אז תבחרו לכם. ואנחנו נעשה את זה שוב באינטרוולים קודם של דקה, ואחר כך שתי דקות, לראות איך זה מרגיש. אבל מה שבעצם אנחנו הולכים לעשות, לקשור את תשומת הלב דרך העיניים לאובייקט האחד הזה, וזאת הפעולה שאנחנו מתמידים בה. לא משנה לי מה אתם חושבים על מה שאתם רואים, זה לא מעניין אותנו. מעניין אותנו להמשיך להסתכל. גם אם בא לכם לעזוב ולהתחיל להסתכל על דברים אחרים, או להתחיל לחשוב על דברים אחרים, אתם לא עוזבים. גם אם זה נהיה קשה, גם אם העיניים דומעות, לא משנה מה, כמובן אפשר למצמץ, לא צריך לא למצמץ, אבל לא משנה מה, אתם ממשיכים לעשות רק את הפעולה הזאת של ההסתכלות, שממש תרגישו את המאמץ שיש בזה. בסדר? כן. אז אני שוב עוצרת את הוידאו שלי, שאני לא אפריע. כן. אז אנחנו עכשיו עם עיניים פקוחות, תבחרו דבר אחד למקד בו את המבט, אוקיי, ואנחנו מתחילים, דקה, תשומת הלב רק על הדבר האחד הזה שבו אתם עכשיו מתמקדים עם עיניים פתוחות, פקוחות, לא לעזוב, לא משנה מה קורה, כן, מתחילים מעכשיו, דקה. יופי, ועדינות לשחרר. יופי, אחרי כמה נשימות עמוקות, הרגשתם את המאמץ? כן, את העבודה הזאת שצריך לעשות? יופי. אם יש לכם רגע תגובות, אז תרשמו, אבל אנחנו שנייה נחים, ותכף נעשה שתי דקות כאלה, אותו אובייקט. אני מזמינה אתכם גם לראות תוך כדי מה מושך אתכם להפסיק את ההסתכלות, כן, על האובייקט, אם זה מחשבות, אם זה רעיונות שבאים, אם זה פשוט רצון כבר להפסיק, תראו את הדברים האלה שמושכים, ותראו שלא משנה מה קורה, יש לכם את השליטה, את האפשרות להמשיך להתמקד, תראו שאתם מחליטים לאן תשומת הלב שלכם הולכת, אתם בונים את המיומנות של השליטה. Okay, אז אנחנו הולכים תכף לשתי דקות, אז שוב, התחילו למקד את המבט בדבר אחד. Okay. כל רגע נתון הוא רגע שבו מה שאתם עושים זה להסתכל על הדבר הזה. לא מעניין אותי מה אתם רואים, לא מעניין אותי שאת לא צריך לחשוב עליו, או אם עולות מחשבות זה לא משנה. הפעולה המנטלית של לכוון את תשומת הלב רק לדבר הזה דרך העיניים, זה מה שאנחנו מתמקדים בו. אוקיי? Okay, עוד רגע מתחילים. עכשיו שתי דקות.
מצוין, ועדינות שחררו את המבט. קחו כמה נשימות עמוקות. יופי. מעולה, אז אנחנו סיימנו שתי דקות. בואו נשמע רגע רשמים שלכם. הרגשתם את המאמץ, את היכולת להחליט, להמשיך להסתכל על הדבר האחד הזה שרציתם להסתכל עליו? יופי, אם אתם רוצים רגע לרשום רשמים, לכתוב לי רשמים, או איזושהי שאלה, זה זמן. יכול להיות שזה מאוד מעייף, אפילו מרדים, או שזה רק אני. זה לגמרי מעייף, זה מעייף כמו חדר כושר. כן, זה ממש פעולה עם מאמץ שאנחנו עושים, ולכן היא מעייפת, והרבה פעמים אנחנו נראה שהרדמות או עייפות לוקחים אותנו לרצות להפסיק את ההתמקדות, אבל פה אנחנו צריכים להגיד לעצמנו, לא, גם אם אנחנו מאוד עייפים, אנחנו עדיין ממשיכים, גם אם אנחנו נרדמים, אנחנו עדיין עייפים. שוב, תזכרו, חדר כושר, לא זוכרת מתי, לא יודעת מתי, אם יצא לכם לעשות לאחרונה, איזשהו אימון כזה, אבל יש את הנקודה הזאת שבו אנחנו ממש עייפים ורוצים כבר להפסיק, ואז אנחנו מתאמצים לעשות עוד איזה פימפום אחד של המשקולות, עוד איזה כפיפה בטן אחת, זה בדיוק זה. אז גם פה, גם אם אתם עייפים, גם אם אתם נרדמים, פשוט לשים עוד מאמץ. האקסטרה מאמץ הזה נותן לנו המון, זה הזמן שבו אנחנו ממש מפתחים את השליטה, מפתחים את היכולת. אוקיי? הם מרגישים את המיומנות מתפתחת? איזה כיף זה. עוד שאלות? גלית, יש לי שאלה? כן, סופיה. אז אני הרגשתי קודם כל שיש, נגיד, בחרתי חפץ ויש הרבה מה להסתכל עליו, אז העיניים מין, הן יכולות להיות על נקודה אחת ספציפית לא זזות בכלל, והן יכולות מין, הרגשתי שמין נטייה טבעית שהן רוצות לזוז, לחקור מה יש שם, שזה גם אולי, לא יודעת, איזשהו סוג של בריחה כזו. נכון. נקודה אחת. אז נקודה אחת והן לא זזות ממנה. לא זזות, כי החפץ לא מעניין אותי. לא מעניין אותי להתחיל לדעת על החפץ, אם הוא כחול, אם הוא גדול, אם הוא משתנה, לא מעניין אותי. מעניין אותי רק המיקוד הזה, להחליט, אוקיי, לשם אני הולכת וזהו, כמו עם סוס. לשם אתה הולך וזהו, אין ימינה שמאלה עכשיו, כזה. אוקיי, תודה. וגם תיארת את זה יפה, אמרת, אני רוצה ללכת לחקור, נכון? יש באופן טבעי זה רוצה ללכת, לא, אין פה טבעי. יש פה מה שאני מחליטה. אוקיי? עוד שאלות? Okay. אז עכשיו אנחנו ניגש לעבוד עם אובייקט יותר עדין, עם הנשימה עצמה, שאני אוהבת את האובייקט הזה כי הוא מאוד נגיש, אבל הוא לא בהכרח מתאים לכולם, למשל יכול להיות שאנשים עם אסתמה או איזה שהם עניינים עם הנשימה, לא יהיה להם נוח שהמיקוד יהיה בנשימה, אז אפשר גם, כמו שאמרתי מקודם, אובייקטים אחרים להתמקד בהם, אבל אנחנו כן כרגע לצורך העניין נעבוד עם הנשימה, שאני מזכירה פה הרעיון שלנו זה לא לשנות את הנשימה, אלא זה פשוט לוודא שעושים את הפעולה המנטלית, אז אתם תרגישו את ההבדל בין זה לבין התרגול הראשון שעשינו של פרניימה, ששם ההנחיה הייתה לשנות את הקצב של הנשימה, פה ההנחיה היא לא לשנות את הקצב של הנשימה, אם הוא קצת משתנה בגלל שאנחנו מסתכלים עליו, כמו שאני חושבת נוגה ציינה אתמול, זה לא משנה לנו, מה שמשנה לנו זה העבודה הזאת המנטלית של להמשיך להסתכל על הנשימה בכל רגע נתון. אז אנחנו נעבוד אינטרוולים, נעשה פעמיים, שתי דקות, ואחר כך חמש דקות, נראה איך זה מרגיש, ואז עוד קצת תיאוריה על כל העניין הזה. אז אם עוד לא לגמרי התעייפתם, מוזמנים שוב לשבת בצורה נוחה, הפעם תעצמו עיניים, אנחנו עובדים עם עיניים עצומות, אני שוב סוגרת את הוידאו שלי, אז תראו שהגוף נינוח ויציב, הנשימה טבעית, ממש לא משנה לנו איך היא מרגישה. ועכשיו בעדינות חוונו את תשומת הלב לנשימה, כמו שעשינו מקודם, שכיוונו תשומת לב לכל מיני דברים, אז עכשיו כוונו את תשומת הלב לנשימה, תראו את הפעולה המנטלית הזאת שאתם עושים, ולא משנה לי
לאן אתם מכוונים את תשומת הלב בנשימה? אם זה לבטן, לחזה, לאף, ממש לא אכפת לי. אל תתעסקו עם זה. רק תראו שאתם מכוונים את תשומת הלב לנשימה, ובעקבות זה שתשומת הלב מכוונת לנשימה, תראו שבכל רגע נתון אתם יכולים לדעת בוודאות אם אתם מכניסים אוויר או מוציאים אוויר. וזה מה שאנחנו רוצים לשמור עליו, לוודא שבכל רגע נתון אנחנו מסתכלים על הנשימה, ובכל רגע נתון אנחנו יודעים בוודאות אם אנחנו מכניסים אוויר או מוציאים אוויר, ואם יש את הרווחים בין ההכנסה להוצאת אוויר, לא משנה לנו, גם זה אנחנו יודעים בוודאות, שרגע אחד אנחנו בסוף של השאיפה או רגע אחד בסוף של הנשיפה, לא משנה, אבל כל רגע נתון זה רגע שבו אנחנו, שתשומת הלב שלנו על הנשימה, ושבו אנחנו מודעים למתרחש בנשימה. ועכשיו לא משנה לנו בכלל, איך הנשימה מרגישה והיא גורמת לי למאמץ, או היא נעימה לי או לא נעימה לי, או היא משעממת ובא לי להפסיק, או היא מעלה לי מחשבות, או כל מיני דברים כאלה, לא משנה לנו, לא מתעסקים עם זה. מתעסקים רק בכל רגע נתון, לכוון את הסוס שלכם, את ההכרה שלכם, לכיוון של הנשימה, ולדעת בכל רגע נתון, אם אנחנו במכניסים אוויר, או מוציאים אוויר, או מה קורה בנשימה. סבבה? אז תראו שאתם עם תשומת הלב לנשימה, בכל רגע נתון אתם עוקבים אחריה, לא עוזבים אותה. עוד כמה שניות אנחנו מתחילים, שתי דקות, מעכשיו. מעדינות, שחררו את תשומת הלב. מעמיקו את הנשימה. וכשתרגישו מוכנים, פיקחו עיניים. אוקיי. אז אני רק רוצה לוודא שלכולם האימון הזה ברור. הצלחתם לעשות את הפעולה הזאת, ראיתם את הכוחות שמושכים אתכם להפסיק להסתכל על הנשימה, אם ראיתם שיש לכם את השליטה, אתם מסוגלים לפתח את המיומנות הזאת, לחזור כל הזמן לנשימה,
ואם ברור לכם העבודה המנטלית הזאת, לפני שנמשיך לחמש דקות, צריך להיות לכם ברור העבודה המנטלית שאתם עושים, שזה ממש פעולה מנטלית, מן שריר מנטלי, שאותו אנחנו עובדים כדי להיות במודעות בכל רגע לנשימה. כן, אז פה השאלה, כן, האם גם פה האימון הוא בהחזרת תשומת הלב? נכון? לגמרי. אז אנחנו יכולים לראות שתשומת הלב כל הזמן רוצה ללכת לרעיונות, למחשבות, לצלילים, לדברים אחרים, זה לא יפסיק, אין משהו שאנחנו יכולים לעשות, אין אימון שאנחנו יכולים לעשות, שיפסיק את הרצון של ההכרה, של החושים, ללכת אחרי גירויים, כמו עם הסוס, אין משהו שאני יכולה לעשות, שידכה את הרצון של הסוס, ללכת לדברים אחרים, אני גם לא רוצה לעשות את זה, זה חלק מהסוס, אבל כשאני עליו, כשאני מחליטה, אני רוצה להיות מסוגלת, לכוון את הסוס לאן שאני רוצה, אז גם פה, כשאני מחליטה, אני רוצה להיות מסוגלת לכוון את ההכרה, את תשומת הלב, לאן שאני רוצה. ואתם תראו, אם ניקח את הדוגמה הזאת שוב של הסוס, אנחנו לא כל החיים רוכבים על הסוס. אנחנו רוכבים עליו ברגעים מאוד מאוד ספציפיים, כשאנחנו רוצים ללכת איתו לאן שהוא. גם פה, אנחנו לא עכשיו 24 שעות ביממה, צריכים לשבת על ההכרה שלנו, על תשומת הלב, ולכוון אותה רק לדבר אחד. זה לא ככה, לא חיים ככה. אבל לדברים מסוימים, או בזמנים מסוימים שאני רוצה לשלוט בהכרה שלי, שאני רוצה את המיומנות המלאה, שם אני אשתמש בו, שם אני רוצה שיהיה לי זה, בדיוק כמו הסוס, שכשאני רוצה לרכב עליו, במיומנות מלאה אני יכולה. אותו דבר יהיה לנו פה. זה שונה מהאימון שעשינו אתמול, או בשיעורי הבית? כן, נוגה, זה בדיוק, זה שאלה ששאלת אתמול, ופה המקום שלנו לחדד. אתמול ההנחיה הייתה, וגם היום מה שתרגלנו בהתחלה, לשנות את הקצב של הנשימה, זאת הייתה ההנחיה. כן? עבדנו מתוך הנשימה, מתוך משהו גס, מתוך משהו פיזי, שינינו את הקצב של הנשימה, ובשביל לשמור על השינוי הזה של הקצב של הנשימה, נדרש ריכוז, או יצרנו ריכוז מתוך השינוי של הקצב של הנשימה. פה ההנחיה שלנו הייתה לא לשנות את הקצב של הנשימה, אלא לעבוד מפה כבר ישירות מתוך העבודה עם תשומת הלב, לכוון את תשומת הלב לנשימה, ועכשיו לדאוג להמשיך בעבודה הזאת. בתוך העבודה הזאת, הנשימה עושה כל מיני דברים. היא יכולה להיות טבעית, היא יכולה מדי פעם להשתנות, היא יכולה להשתנות מהרגע שאני מתחילה להסתכל עליה, לא משנה מה, אבל המאמץ שלי לא בלבסס את הנשימה, המאמץ שלי הוא בלכוון את תשומת הלב לנשימה. אז זה תרגול יותר מעודן, אם הזכרתי מקודם, זה בדיוק ההבדל בין להוליך את הסוס עם רצועה, כדי שהוא ילך לאן שאני רוצה, לבין לשבת על הסוס ולהרזיק במושכות, כדי שהוא ילך לאן שאני רוצה. כדי לשבת על הסוס ולהרזיק במושכות, אני צריכה כבר שהסוס יהיה קשוב לי באיזשהו אופן, אם הוא עדיין לגמרי פרה, אני לא מתכוונת לשבת עליו. אז אם קצת נחזור רגע לתוך העולם של היוגה, דיברנו אתמול על ההטה יוגה, על העבודה הפיזית, אז העבודה הפיזית הזאת, ההטה יוגה שכוללת עבודה עם הגוף ועבודה עם הנשימה, פרניימה, זה להגיד, הסוס שלנו, ההכרה שלנו היא עדיין פרה, אנחנו לא יכולים ישר לשבת עליה ולהרזיק את המושכות, אנחנו צריכים לעבוד דרך אמצעים עקיפים קודם כל, אז אם נכניס אותה לתנוחה מסוימת וננסה להישאר שם, ואם נבסט את הנשימה וננסה לשמור על זה, אנחנו מייצרים ריכוז, אבל זאת רק ההתחלה, אחרי ההטה יוגה אנחנו מתקדמים לתחום שלנו של הקורס הזה, של הרג'ה יוגה, ששם, אמרנו דרך המלך, אנחנו כבר עובדים ישירות עם ההכרה, עכשיו אנחנו מבסטים מפה את תשומת הלב, ולא צריכים לבסט את הנשימה בשביל ליצור מיקוד, כבר יש לנו אפשרות להחזיק את המושכות. אז אני מקווה שההבדל הזה ברור. עוד שאלות? עוד חידודים? אוקיי, יופי. אז עכשיו בואו, עוד חמש דקות, אינטרוול קצת יותר ארוך. שוב, אני מזכירה, האימון שלנו הוא בזה פשוט להמשיך להיות מודעים לנשימה, ותראו את השליטה שיש לכם. תראו שגם אם יש דברים שממש ממש מושכים את תשומת הלב שלכם חזק, אתם נרדמים, אתם נמאס לכם, העיניים שלכם רוצות להיפקח, לא משנה מה, אתם מסוגלים להמשיך לכוון את תשומת הלב לאן שאתם רוצים, השליטה היא אצלכם, אתם מפתחים את המיומנות בהפעלה של ההכרה. אוקיי? Okay? עוד חמש דקות, בואו שוב נתארגן, אני סוגרת שוב את הוידאו, קחו רגע כמה רגעים לארגן את הגוף,
יופי, תראו שהנשימה רגועה, וכשתהיו מוכנים, כוונו אליה את תשומת הלב. תראו שאתם נהיים מודעים למתרחש בנשימה ברגע שתשומת הלב על הנשימה, ואני מזכירה, לא משנה איפה ולא משנה איך היא מרגישה, רק אתם צריכים לראות שכל רגע נתון הוא רגע שבו אתם במודעות לנשימה. רגע שבו אתם מכוונים את תשומת הלב לנשימה. כן, ואנחנו נשב פה 5 דקות, תרגישו את המאמץ. הוא לא יפסיק המאמץ הזה, כי תשומת הלב לא תרצה להישאר על הנשימה, אז אתם תצטרכו להתאמץ כל הזמן במשך 5 דקות. מתחילים מעכשיו. 5 דקות, תשומת הלב על הנשימה.
המשיכו לכוון את תשומת הלב לנשימה, ודאו שכל רגע הוא רגע של מודעות לנשימה, ושימו לב מה קורה בתוך התהליך הזה. כל פעם שאתם מכוונים את תשומת הלב לנשימה, מה קורה שם? מה קורה להכרה שלכם? מה קורה לכם? מעדינות, שחררו את תשומת הלב. קחו כמה נשימות עמוקות. וכשתרגישו מוכנים, פיקחו עיניים. אוקיי. מחיה אימון? מרגישים את הקופסה עובדת? יופי, יופי. אז תראו, אנחנו ממש לקראת סיום, עשינו ככה הרבה אימונים. קודם כל, אם יש שאלות לגבי התרגול הזה, אז זה זמן טוב, כי אני ממש רוצה שתצאו הביתה ותמשיכו להתאמן, ומחר במפגש האחרון שלנו, אנחנו בעצם נמשיך לחקור את העניין הזה, ובסופו של דבר, לאן זה לוקח אותנו, למה כל הבלגן הזה של האימון של ההכרה, אז אנחנו, עוד יש לנו הרבה חקירה לעשות. מה שאני מזמינה אתכם בינתיים, זה במשך היום, חוץ מממש לעשות אימון כזה פורמלי, לשחק עם זה במשך היום, עם המיומנות שלכם על ההכרה, ממש תתחילו לפתח את המערכת יחסים כזאת, של משהו שאתם לומדים להשתמש בו. אז למשל, לא יודעת מה, אתם מבשלים? אתם חותכים ירקות? תחליטו עכשיו במשך שתי דקות, אני רק על החיתוך של הירקות, אני רק על זה, רק מסתכלת על המלפפון וחותכת אותו, לא משנה מה עוד מושך את תשומת הלב שלי, כל מיני דברים כאלה, אם אתם במקלחת, לא יודע מה, תחליטו להיות רק עם התחושה של המים עליכם, תבחרו ככה ממש משחקים תוך כדי היום, להיות רק עם דבר אחד, לראות את הפעולה המנטלית הזאת של השליטה של תשומת הלב שאתם עושים, ואתם תראו שגם כמשחק אפשר לפתח את השליטה, על תשומת הלב, את המיומנות בהפעלה של ההכרה, ואני מזמינה אתכם להתחיל לחשוב מה זה ייתן לכם ליומיום שלכם, אם עכשיו אתם, יש לכם את השליטה על ההכרה בתוך היומיום, מיומנות מלאה בהפעלה שלה ביומיום, מה זה נותן לכם? ממש תתחילו להסתכל על בתוך סיטואציות ביומיום שלכם, ולהגיד, okay, אם עכשיו היה לי שליטה מלאה, מיומנות מלאה בהפעלה של ההכרה, מה זה היה נותן לי? איך זה היה משרת אותי? ומחר אנחנו נוכל להעמיק את הדיון שלנו, להמשיך את החקירה, ולראות עוד מה, בעצם מה קורה בעקבות הדבר הזה. אז זהו, וגם תמשיכו לתרגל, אתם יכולים גם את הפרניאמה, את הוויסות של הנשימה, ואחר כך גם את המדיטציה, את הדרנה, את הריכוז הזה, לתרגל באינטרוולים קצרים עם כל המאמץ, ואתם תבואו מוכנים מחר לסשן האחרון שלנו,
ונוכל לתת בראש. שאלות, בקשות, לפני שנסיים? אוקיי, אז כולנו בעניינים, אני שמחה. אוקיי, אם מישהו רוצה עוד להגיד משהו לסיום, אתם יכולים לפתוח גם את המיקרופון. אז אני ממש מקווה שאתם הרגשתם את האימון הזה, ממש כמו חדר כושר. כן, ככה, כמה דברים רק שכחתי להגיד אתמול, אז הכל פה מוקלט, אתם מקבלים, תקבלו את כל ההקלטות, לא זוכרת אם אמרתי אתמול או לא, אז הכל יישלח לכם בצורה מרוכזת שתוכלו להשתמש בזה. וזהו, נראה לי, זה בינתיים. סבבה? שאלות בקשות לבסוף? יופי. אז בואו רק נסיים בהודיה. אז נעצום רגע עיניים. אתם יכולים רגע לשים לב לתחושה שיש לכם עכשיו, אחרי כל המאמץ הזה שעשינו, כל האימון שעשינו. ומה זה נותן לנו, ותמשיכו לחקור ונדבר על זה עוד מחר. נביא כפות ידיים אל בית חזה. נודה על הזכות שניתנה לנו, גם ללמוד ולתרגל יחדיו, ואת כל המאמץ שהשקענו בו, את הפירות של המאמצים שלנו, נקדיש לטובת כל הברואים, שכולנו נזכה לפתח מיומנות מלאה על ההכרה שלנו. תודה רבה. אני אפתח לכם רגע את המיקרופונים. תרצו להגיד שלום, אם תרצו להוסיף עוד איזה שם משהו. תודה רבה. יופי, אז מקווה שיהיה לכם מעניין. תתאמנו, בסדר, כדי שנבוא מחר עם עוד חומרים, עם עוד ידע, עם עוד יכולת, ולסכם הכל מחר.